חפשו את רורמי בערוץ הכוכבים וביוקיד. יש! כולם קופצים! שלום שבתאי! כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. נשים את הידיים על המותניים, נשים את הידיים על הכתפיים, נשים את הידיים על הפלאפל. מה? אחת, שתיים, פלאפל. נשים את הידיים על המותניים, נשים את הידיים על הכתפיים, נשים את הידיים על הראש ונספור אחת, שתיים, שלוש. ועכשיו, משחק הפסלים. מה זה פה, מסיבת פלאפל? לא שבת, איזה משחק הפסלים. משחק הפסלים? אני אוהב את זה, קדימה. ילדים, תצטרפו אלינו, נראה מי ינצח. הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, הפסלים קופצים משתוללים, הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, ופתאום כולם עוצרים. לא לזוז, בואו נראה אם תצליחו, להסתובב. לא זזתם, לקפוץ. לא זזתם, יד על הראש. אתם אלופים, מוכנים לסיבוב השני? קדימה, אנחנו מתחילים! הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, הפסלים קופצים משתוללים, הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, ופתאום כולם עוצרים! לשים אצבע על אף, אצבע על האוזן, איזה אלופים, סיבוב אחרון, קדימה! הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, הפסלים קופצים משתוללים, הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, ופתאום כולם עוצרים! אוקיי, שבתאי, נראה לי שהם ניצחו אותנו. נעשה משהו יותר קשה. ניצחתם! עכשיו פסלים זזים. פסל של אבטיח. פסל של דולפין. פסל של פיצה. פסל של אריה. פסל של מטוס. פסל של כדור. הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, הפסלים קופצים משתוללים, הפסלים קופצים, הפסלים רוקדים, ועכשיו כולם עפים. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים.